אתכם, אוהב אתכם. אין מתוקים כמוכם בכל העולם. אנשי הגאולה, המשוגעים של נענך, נח מלך ולאון. עולה תהיה את האוכל המסיעה. עוד פעם הוא שפעתי שק ליום אחרון. כעת גבירותיי ורבותיי, אנחנו עוברים למשהו קצת יותר שקט. תתחתני איתי? מה? תתחתני איתי? מה? תתחתני איתי? אם אני אתחתן איתך, אני לא הבנתי אותך, לא? שמוליק, שמוליק, תתעורר! היה לך סיוט. מה קרה? מה חלמת? המשחק טניס. תשעים ושש מלא, בבקשה. ילדים קטנים, אתה יודע איך זה. סליחה, מתבגרים, אתה יודע איך זה. אני. המאהבת של בעלי, אתה יודע איך זה. סליחה. חמותי, אתה יודע איך זה, כבר לא צעירה. בואי. אוכלי. Thank you.